אמא, מה זה? יש לך סרט כאילו ילדת. פתאום של הבית חולים, איזה ילדתי, איזה ילדתי. יצא כאילו היא אחרי לידה. צריך כובע עכשיו לצבא. יש לי, בוא, ולחברים שלך, בוא. צורגת לך סבתא על החורף. כן, כן. או, סבתא. היי, מה יש? מה קרה? זה בקר אותך, מתגעגע אלייך, שב לסבתא, כל הכבוד. מה יש? מה יש? זה על הרגל שלי. תראי איך הוא דואג. אף אחד לא יתקרב לרגל שלך, אף אחד לא יתקרב לרגל. הוא הכי דואג לך מכל הנכדים פה. כן, נכד שלי. תלען עדו. ענבו, נכד שלי. מה אתה צוחק, יגאל? אז מה את עושה עכשיו? הזמנות. ברדרה, אתה רוצה לנכדה שלה. אבל עכשיו חג, אסור לעבוד. עכשיו, מה אתה עכשיו ליד הזה? את עובדת, אסור לעבוד. לא עובדת, אני נחה. אם תעלה את זה, אני קורעת אותך. טוב, מה עשית עד עכשיו? למה לא סידרתם את הכל? דורין עשתה פרחים, סידורים בכל שולחן. לא נוכל... מה? חייתי, מה? שלא נוכל לא נוכל להגיד פרחים. זהר. דורה, אמא שלי אמרה שבסוף נאכל פרחים. דורה. חייל שלך! היא עשתה הכל. תוך עינייך, עבלייך. מי זה? פלוטניק. לא, אני מרים אותה זה קמח, בואי. לימדו אותי איך לרדת, לאט לאט אני ארד. אל תצלם אותי עכשיו ותפרסם את זה גם אידיוט. תדע שהיא ילדה תאומים. טוב, תודה רבה, אתם מסתלבט. יאללה ביי. תודה רבה. במקום שתרדי בתעלי, בוא נשאר אני ואת נשאר בסוכה.